אחרת, תרצה או לא תרצה, תחלק במציאות. זאת אומרת, יש מערכת יחסים בינך לבין המציאות. זה הזוגיות שאיתה אתה נולד, ואיתה אתה מת, ואיתה אתה חי, והיא מלווה אותך לאורך כל הזוגיות שלך, אם זוגיות, בלי זוגיות, אתה תמיד בזוגיות עם המציאות. עכשיו, או שאתה בזוגיות טובה עם המציאות, או שלא. וזה חתונה שלא שאלו אותך, ואתה לא יכול לברוח מזה, ואין לך דרך לצאת מזה, ואתה חלק מהמציאות. איך שלא צריך את הגלגל, אתה תמיד חלק ממשהו. עכשיו, או שטוב לך עם המציאות, או שלא טוב לך עם המציאות. עכשיו, זה תמיד קורה. זה הזוגיות המרכזית שאתה מנהל בחייך. את הזוגיות שלך עם עצמך, את הזוגיות שלך עם המציאות, זה אותו דבר בעצם. עכשיו, יש דבר שנקרא אחד, מה זה אומר אחד? שבו אתה בהשתברות עם המציאות. זאת אומרת, אין לך ניגוד אינטרסים. מה המציאות רוצה? מה שהיא רוצה טוב לי. היא רוצה שאני אוכל, אני אוכל. היא רוצה שאני לא אוכל, אני לא אוכל. אני שקוף לא משתמש. כאילו אתה לא קיים. אם אתה לא קיים, אז אין בעיות בזוגיות, נכון? אם יש רק אחד מהצדדים, יכול להיות לו בעיות בזוגיות, בן אדם רב יכול להיות לו בעיות בזוגיות, לא יכול להיות. כי אין לו יפה. עכשיו, אתה צריך להגיע, מה היפה בזה? אתה צריך להיות רווק, או לגרום למציאות להיות רווקה. מה זאת אומרת? אחד משניכם צריך להיעלם, או אתה או המציאות, או שתבין שאתה המציאות, או שתבין שאתה כלום. בשני מקרים יש רק אחד בסוף. אם אתה מבין שאתה המציאות, אתה לא רב עם אף אחד. אם אתה מבין שאתה לא קיים, אז גם יש רק המציאות, אז אף אחד לא רב איתך. זה הזוגיות המרכזית שאותה אתה אמור להשיג. זה המרכזי. עכשיו, אחרי שאתה בזוגיות הזאת, או לפני או תוך כדי, יש עוד התרחשויות. שאחת התרחשויות אומרת שכמו שהמציאות אומרת לך, אתה רעב תאכל, אומרת לך, אתה רוצה זוגיות. עכשיו, יכול להיות שהיא אומרת לך, אתה רוצה זוגיות, יכול להיות שהיא אומרת לך, אתה לא יודע אם אתה רוצה, יכול להיות הרבה צורות. עכשיו, מה שאני אומר, זה כזה דבר. אם אתה בחוויה שהכל אחד, אז מצד האחד המוחלט, שום דבר לא משנה לך, אבל מצד האחד המוחלט גם לא אכפת לך אם אתה בזוגיות או לא. גם לא אכפת לך אם יש זוגיות או לא, לא אכפת לך איזה זוגיות, לא אכפת לך שום דבר. אבל ברגע שאתה נכנסת להזדהות, אם אני רוצה לאכול, אז עכשיו זה כבר משנה מה אתה אוכל. אני רוצה לחיות, עכשיו זה כבר משנה איך אני חי. אני רוצה זוגיות, עכשיו כבר משנה איזה זוגיות, עם מי זוגיות, למה זוגיות. זה באחדות או לפני? ועדיין אתה יכול להכיל את זה. ועדיין, אתה יכול להיות בו זמנית, מה זאת אומרת בו זמנית? אתה יכול להיות באחדות עם הנפרדות. מה זאת אומרת באחדות עם הנפרדות? המציאות רוצה שאני ארצה, אחת, שתיים, שאני ארצה אוכל בריא, ואני באחדות עם זה שהמציאות רוצה שאני ארצה אוכל בריא. שאתה עדיין נמצא בחוויית נפרדות, אבל אתה לא בקטע של אני רוצה לשנות המציאות, אלא המציאות משנה את עצמה. תראה, ואז בצד אחד אתה כאילו בזוגיות ספציפית, אתה עושה פעולה ספציפית, אתה בצמצום ספציפי, נכון, אבל בצד שני אתה לא חווה שהם שלך. זה לא, אתה לא חווה את זה מתוך מקום של אני רוצה לשנות את המציאות. תקשיב, בן אדם הולך לאכול. יש בן אדם שאומר, תראה, המציאות רעה, עשתה שאני אהיה רעב, ועכשיו אני רוצה לשנות אותה, רוצה לאכול. יש בן אדם שאומר, לא, המציאות טובה, עשתה שאני רעב זה טוב. עכשיו היא טובה, ועושה שאני ארצה לאכול וזה טוב. ושניהם טובים. אני רעב זה טוב, ולאכול זה טוב. אז השאלה נשאלת, אם אתה בטוח שזה טוב, אז למה הלכת לאכול? זה כבר שאלה אחרת. אם באמת כל כולך חווית שרעב זה טוב, אז מאיפה בא לך רצון לאכול? זה נשאל, נכון, אבל עד שלא תמצא את הלמה יש נפרדות, אתה לא שם. אם אתה בגלל זה טוב, אז אתה אוכל, אז מה הבעיה? יבוא בן אדם להגיד, אין בעיה, אז אני באחדות. אין בעיה, אני באחדות, כשאני רעב זה טוב, כשאני רוצה לאכול זה טוב, הכל טוב. אבל אם אתה באמת כל כולך חווה שרעב זה טוב, איך שמת לב שאתה צריך לאכול? מה זאת אומרת? המציאות גרמה לי. אבל אתה, שהיית רעב, היה לך טוב, אז איך פתאום בא לך? לא זה. אבל כשרצית לשנות, אתה אומר, לא, המציאות עשתה. אבל כשהיא גרמה לך ללכת לאכול, אתה לשנייה אחת חשבת שרעב זה לא טוב. אתה היית בשינוי. אלא אם כן... אלא, לא, יכול להיות שאתה מספיקים... אתה רעב, אתה הולך לאכול, אתה מדברת איתי. את איתי המדברת, לא איתו. אני נמצא פה, למרות שאני בכל המקומות, אני פה עכשיו. כרגע הלבוש הרשמי זה פה. עכשיו תסתכלו. הנושא הוא פשוט, רק מי שמבין שהכל אחד, רק אצלו אין את השאלה למה קמתי לאכול. אין לו את השאלה למה יש נפרדות, וגם אין לו את השאלה למה קמתי לאכול. ואת יודעת את התשובה, נכון? תשובה ידועה. אבל כל זמן שאתה לא בטוח ב-100% שזה אחד, תמיד תהיה לך השאלה למה קמתי לאכול.
אני יכול להציע את התגובה לזה, שעכשיו בא לי פשוט רעיון, אני רוצה לבחון, אני מצדק. למה? למה אני עכשיו רוצה לשנות? לא, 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 לא אכפה לי למה אתה רוצה לשנות. אני רק רוצה להגיד שאם אתה רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא באחדות. אני לא אכפה לי לתת. אני רוצה להציע שאני רוצה לשנות ואני עדיין באחדות. אתה לא מבין שזה הפוך? אני מבין שיש בעיה, אני רוצה לבחון. אני יכול להגיד שכל שינוי, עדיין אנחנו... תעצור. תגדיר רוצה לשנות, תגדיר אחדות, תראה שהגדרת הפוך. אתה לא יכול להיות בו זמנית ורוצה לשנות, אתה לא יכול להיות בו זמנית באחדות ונפרדות. אתה לא יכול ליצור, כמעט אתה לא באחדות. אתה לא יכול להיות בו זמנית בחוויה הפוכה. אתה לא יכול להיות גם באחדות, גם בנפרדות. אי אפשר בו זמנית. בהיגיון. אבל אתה אומר שאפשר גם רק ולא רק. אבל זה לא ש... אני אומר, אבל את צריכ את מבינה איך? נכון, אני יודע שאני סותר את זה. אני יודע שאני סותר את עצמי, נכון? אני יודעת מה ש... אני גם מבין אותו. אני אומר לו שמצד השכל שלו, הוא לא מבין איך זה יכול להיות, ולכן הוא לא בחוויה שזה ככה, כי הוא, כל זמן שהוא לא מסוגל רגשית להבין שדבר ויפוחו זה אחד, אז הוא לא יכול רגשית להיות בדבר ויפוחו. ואם אני שואל אותו למה, למה אתה רוצה לשנות? הרי אתה באחדות. אז אם הוא מבין את השאלה שלי, זה אומר שהוא לא באחדות ונפרדות כאחד. אתה קיבלת תשובה? מה אתה הבנת? אני לא הבנתי. אז תגיד, מה הבנת ומה לא הבנת? אני מבין שכשאני אבין את הקונספט, אז יותר יחלחל. רגע, מה כן הבנת? כל עוד אני עדיין לא מחובר ליש ואין ביחד, אז ברור שזה לא נתפס. אוקיי, מה את הבנת? דברים יותר מהותיים. אוקיי, מה את הבנת? קיבלת תשובה לשאלה שלך? אבל אני יכול להבין משהו אחר. רגע, שנייה. תראה, עד הסוף. אני הבנתי שהטיעון שלך אמר שכשאני מגיעה למקום של נפרדות, שזה אני רוצה, ולא חשוב זוגיות, אוכל או משהו, הגעתי לנפרדות, משם הדרך היא רק לנפרדות. כביכול. זאת אומרת שאם אני כבר בנפרדות, אז כבר יש טעם עם מי אני, מי הבן זוג שלי. אלא אם כן, לא אכפת לך. אבל לא אכפת לך לא בגלל שאתה באחדות. לא אכפת לך בגלל שלא אכפת לך. אלא אם כן, לא אכפת לך. אבל לא בגלל שאתה באחדות. כי מצב שאתה באחדות, לא אכפת לך אם אתה בזוגיות או לא בזוגיות. בתשובה שלך יש הנגדה בין אחדות לנפרדות. כי אמרת, ויתרת לאחדות, יצאת לנתיב הנפרדות. אלא אם כן. ובהרגשה שלי... אתה יכול לצאת לנתיב של... הנפרדות מתוך ידיעת האחדות. נכון. קיבל לך. אבל אז אתה גם יכול להגיד, ואני רוצה רק מישהו ספציפי, או רק מישהי ספציפית. אין לך בעיה ואתה עדיין באחדות. נכון, אבל אז גם אז השאלה שלך לא נכונה. כי את ניסית לומר שמצד האחדות זה לא ישנה לו. את ניסית לומר שמצד זה שהכל אחד... אני רציתי להגיד את זה על אף אחד אחר. לא אני רציתי להגיד שזה חוויה... אנשים חושבים... אוקיי. אנשים יש חוויה שחשיבה שאומרת שמצד שהכל אחד, אז לא משנה באיזה זוגיות אני נמצא. עכשיו, האמירה הזאת ספציפית, היא עושה את הניגוד בין האחדות לנפרדות. כי היא אומרת, לא, אם אתה באחדות, מה זה משנה לך מי אתה נמצא? אז אני אומר, נכון, אבל מהצד שזה קונטרסט, אז אם אתה באחדות, זה גם לא משנה לך אם אתה בזוגיות או לא, לא משנה לך שום דבר. זאת אומרת, לא, אבל אפשר להיות באחדות, ואף על פי זה לרצות זוגיות, אז אפשר להיות באחדות, ואף על פי זה לרצות זוגיות ספציפית. אז אני אתחיל עם שאלה. הבנת? תסבירי. עצם השאלה שלי היא מתחילה בנפרדות. בין האחדות לנפרדות, זאת אומרת, אם אני באחדות... ולכן היא תמיד תוביל אותי, זאת אומרת, היא לא תהיה כשאלה... אבל היא לא נכונה, השאלה. כשאלה, היא לא תהיה נכונה. אבל אני לא ניסיתי להציג אותה כשאלה, ניסיתי לתאר... לא, כי אמירה זה לא נכון, כטיעון, זה לא יכול להיות. בלוגיקה, מה שאמרת, לא יכול להיות, בעיקרון. אבל אני אומר, תפתח לך על חוויה שלי, אתה לא תנס להם משפט, ואתה גם מתנגד לחוויה שאני חוויתי. חיים קשים, אני קודם התנגדתי לזה שהיא אומרת שהיא חובה שהיא קיימת, אמרתי לה שהיא לא חובה שהיא קיימת. בסדר, נכון? עכשיו תמשיכי. מה שאני ניסיתי לספר, לשתף, זה היה שורש השיחה שלי עם שלומי, בחוויה שאני חוויתי אותה, עכשיו לא חוויתי אותה במקום של אחדות, ואני לא ידעתי להגדיר, להשתמש בהגדרות. חווית ש? שזה ממש לא משנה מי הבן זוג שלי. מאיפה חווית? אצל המקום של אחדות.
נכון, רגע, תעצרי, את אומרת משהו נוסף. רגע, תעצרי, שנייה, תעצרי, תעצרי. כל מקום שבן אדם חווה, זה לא משנה, הוא בעצם חווה סוג של אחדות. מה זה לא משנה? זה לא שניים, זה לא שינוי, זה אחד. נכון? ההבנה שאומרת, זה לא משנה אם אני אהיה עם מישהי בצבע שיער שחור או צהוב, זה חוויה של אחדות. נכון. אבל אתה לא כל כולך באחדות. נכון? זה ביטוי של חוויית אחדות. כן, אבל האחדות, מצד האחדות... נכון, נכון, זה אחדות, נכון. מהצד של האחדות זה לא משנה אם אני נמצא. אבל אם תפתחי את זה קדימה, זה גם לא משנה אם אני נמצא בכלל באחדות. רגע, רגע, נכון, אבל אז כשחוויתי את זה, לא היה לי את ההגדרות שאנחנו מדברים בהם היום, אוקיי? אז עכשיו הבנת את זה. רגע, אני רוצה להמשיך. עכשיו... חווית את החוויה, אוקיי. וכאילו, אני, אין לי מילה אחרת כרגע להגיד את זה, אני אשתמש מה שדיברתי עם אביב, התאבדתי על הרעיון עד הסוף. אוקיי. וזה לא עבד בסופו של דבר. זה לא עבד.